אהלן, אהלן, ערב טוב לכם שם בירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה, תמיד, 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 כל החיים, צריך לזכור. אנחנו כאן בתל אביב, איזה מעבר חד, עורך דין יורם שפטל, ערב טוב. ערב מצוין. ישי אדוארד, סגן ראש העיר, יושב ראש הוועדה לתכנון ובנייה בראש העין. מיד נהיה אתכם, פתיח קצר, ועוד מעט גם ארי שם היה איתנו, פתיח קצר, ואנחנו מתחילים. נתנו לדרך, האולפן הפתוח כאן בתל אביב, יום חמישי, סוף שבוע, מאחורינו מסעדות עמוסות, כאילו אין קורונה, שפטל. ראית גם אתה, נתקלת שהגעת עם המונית? עזוב קורונה, אנחנו חיים במצוקה איומה ונוראה, אנשים רעבים, מחפשים בפחי הזבל כביכול, מיליון מובטלים, ועוד כל מיני מעשיות מספרים לנו, אבל אתה לא יכול להכניס סיכה. באף מסעדה פה בסביבה. בגלל זה עושים פיצול לדירות, שיהיה מקום, מפצלים דירות. מרוב המצוקה הנורא. ישי אדוארד, ישי אדוארד. ותוך כדי כך, שנייה, תוך כדי כך גם מביאים 25,000 פועלים מתאילנד, כי אף אחד לא מוכן לעבוד במה שהם עובדים. כן, טוב, הזכרתי פיצולי דירות, זה השם החם עכשיו, זה נראה, אני חושב, ערב טוב. כן, זה השם החם, לא יודע, העלו אותו באיזשהו מקום על סרטון בראש העין. וכן, ראש שמחתכם, ראש העין עכשיו. אבל פיצולי דירות זה תיקון 117 בתוך חוק. אתה כבר מכשיר את הבנייה. עוד לא הכשרתי, סך הכל אמרתי שיש חוק כזה שנולד בשביעי לנובמבר 2017. בוא אבל נתחיל עם השלב האופטימי, עזוב את הפסימי. אני הולך לאיזשהו מקום שבאמת יש חוק שהוא נולד לכל המדינה שלנו, מי מנצל אותו יותר, מי מנצל פחות, כן, בראש העין אני חושב שאני אחד מיושבי ראש הוועדת משנה לתכנון ובנייה שאוהב לנצל את החוק הזה, יש בראש העין גם שכונה ותיקה של דירות של 70 שנה, ונכון לפצל את זה בעיקר בשכונה הזו, ואם יש גם שכונות חדשות, הוא נותן את האפשרות גם שם. לפני שנברר איך, מה הולך להיות, איפה זה עומד, כל הסיפור הזה, כי זה מעניין באמת חצי מדינה לפחות, אתה יודע? אני כך אומר את זה בקטן, זה מעניין את כל המדינה, הסיפור הזה. כן, כן. אנחנו מסכימים על דבר אחד, ליד בן ארי ביצעה עבירה. היא ביצעה עבירה, כן. ביצעה עבירה. אין פה שאלה. יפה, עכשיו אני שואל אותך, כסגן ראש העיר, ראש העין, יושב ראש הוועדה לתכנון ובנייה, וככה ממקורותיי אני יודע שאתה יודע לעבוד, אתה גם הראשון ששלחת מכתב בעניין הזה של ליד בן ארי, צריך לזכור, ביצעה עבירה, תגיד לי, כשבן אדם מבצע עבירה, לא צריך להגיש נגדו כתב אישום? זו עבירה פלילית. היא ביצעה עבירה פלילית. אני איתך. כשבן אדם מבצע עבירה, נדרש לפני זה לקחת אותו לחקירה, ברגע שמבדים שיש את העבירה. או עם כל תלונה, הרי איך אנחנו יודעים בכלל שישנה עבירה? בדרך כלל זה מגיע לנו מאחינו הטובים, משכננו הטובים. בדרך כלל זה לא מאיזושהי אכיפה יזומה שלנו. אז הפעם זה הגיע מאיזושהי תלונה, שלחנו כמובן את הפקח, את המפקח אכיפה לנושא הזה, מפקח בנייה. והוא בדק, ואכן מצא שקיימת עבירה, אי אפשר להתכחש לזה, כן. מה שאתה אומר זה שני דברים. שאחד, אתם לא עולים על זה לבד אם אין תלונה, וזה נכון, זה קורה ברוב הארץ. זאת אומרת שהיא גם הסתירה את העבירה. סוג כזה של עבירות. היא גם הסתירה את העבירה, זה דבר אחד. אני לא נכנס עכשיו לכל הסיפורים מסביב, זה לא שייך אליכם. כל המכרז, לא מכרז, אני נכנס עכשיו מה שקשור לעירייה, לוועדה, מבחינת חוקי הבנייה, התכנון והבנייה, הידועים וברורים לכולם. ביצע עבירה, אתה גם אומר, בן אדם שביצע עבירה, צריך, כמו כל תושב אחר, שמגישים נגדו כתבי אישום, לעמוד לדין. אני לא נכנס איתך עכשיו עם אחת כמו המשנה לפרקליטת המדינה, שביצע עבירה צריכה להיות בתפקיד, זה לא עניין שלך. עניין שלך זה ראש העין, התושבים שלך, אתה סגן ראש העיר, יושב ראש הוועדה לתכנון ובנייה, ראית כתבי אישומי כאן עוד לא חדשה, על דברים יותר גדולים או פחות גדולים. אבל היו, ואתה אומר כאן, כמו כולם אגב, כל מי שאנחנו מדברים איתו בראש העין, בעירייה, אני מדבר על אנשים בעירייה, כולם אומרים, ביצע עבירה. אז אם ביצע עבירה, למה מחכים? למה אין כתב אישום? אז שוב אני אומר, כן, הייתה עבירה. אבל יש לנו עבירות נוספות של אנשים נוספים, גם שמבצעים, וכוונתי שגזרה אחת שווה לכולם. כפי שאני מתייחס למשפחת לוי וכהן, אני אתייחס גם למשפחת שוויקי ולבן ארי. ואין פה איפה ואיפה בנושא הזה. היו מקרים שדגלנו בזה שאנחנו גם מסדירים את הקיים. יש דבר כזה שנקרא להסדיר את הקיים. ולא נתנו דעתנו פה דווקא אחרי חקירה כנראה שהייתה, לעצור ולא לתת היתר. גם, אתה יודע מה? בראש העין הוותיקה בעיקר זה קורה.
כיוון שהדירות שם... אבל זה לא בראש העין העתיקה. אמרתי בעיקר. לא בחדשה, בעיקר זה קורה בוותיקה, שיש שם דירות של 60 ו-70 שנה, וגם אפילו 50 שנה, שזה הרבה זמן, אז בדרך כלל מוסיפים פה, מוסיפים שם, ובתיקון 117 שהוא הוסיף לנו, ונתן לנו את האופציה הזו לפצל את הבתים, אז אני באתי ונתליתי עליו. מה אבל עשיתי? על פי התיקון 117 כן, לא צריכים לפנות... קשר לעניין רגע, אבל, של... אבל גם על פי התיקון לא צריכים לפנות ולבקש היתר? חד משמעית, נדרשים אז בטרם... אז אני לא נדרשים... מבין, אני באמת, אני תופס שנייה, את הראש, שי, נדרשים... אני תופס את הראש ואני לא מבין. נדרשים אתה בטרם... אתה סגן ראש, יושב ראש אין הוועדה... אין בעיה, אין בעיה. ואתה אומר, ביצע עבירה ליד בן ארי... אני מוכן לקבל את מה שאתה אומר. אני מוכן לקבל את מה שאתה אומר. אז צריך להגיש נגדה משום. נדרשים קודם כל לשלוח אליו מפקח בנייה ולשלוח אותו לחקירה. אז כאן עם בן ארי אני לא חושב שוויתרנו על זה. נשלח מפקח בנייה, היא מגיעה לחקירה חודש אני מעריך, ומפה אנחנו נתקדם הלאה שלב אחרי שלב. ככה אנחנו עושים כולם. גם כשמגיעים, מה השלב הבא? אני אגיד לך, יוחלט, יש פה את התובעת העירונית, יחד עם המחלקה המשפטית שלנו והיועצת המשפטית, שאני משאיר את זה בשבילם, כך גם החוק או הנועל קובע, הנועל של היועץ המשפטי לממשלה, שהוא נדמה לי משנת 2010, הוא לא נולד אתמול לשם בן ארי, אלא זה נועל שקיים, והעמיד אותנו על מקומנו... שמה כ- אומר הנועל? אני אומר. העמיד אותנו על מקומנו כפוליטיקאים, כאנשי ציבור, חברים, בנושא פלילי, אינכם רשאים לגוע. ואינכם רשאים גם להביע דעה. מי שנדרש לטפל בנושא הזה, זה חד משמעית. זו התובעת העירונית במקרה הזה, אם מדובר בכתב אישום, והיועצת המשפטית היא זו שמעליה והיא הממונה, והיא תעיר לה אם כן או לא, וכמובן יש דרך הלאה ארצית. אבל מי שמסתכל בהתנהלות של עיריית ראש העין, אפילו דברים שקשורים אליך לאחרים, כשיש ניגוד עניינים, אומרים לכם, אתם לא יושבים בישיבה למשל, נכון? אתה מכיר את זה. למה אתם לא דורשים שהתובעת לא תקבל החלטה על מי שהיא כפופה לה? זה גם ניגוד עניינים. אם לך יכולים להגיד לך, אדוני, שי, יש ניגוד עניינים עם משהו, אל תהיה בעניין הזה, בוודאי גם לא. איפה אני, אתם? תראה, קודם כל... אתה מסכים איתי שזה בעייתי? קודם כל, יש ועדה לניגוד עניינים ארצית, שאם רוצים, וזה כנראה הגיע על אוזנם במקרה, הם יודעים לעשות את עבודתם, אני לא נכנס לעבודתם. אני לא קשור לזה, ואני לא ממונה לזה, גם הם כפופים, אין לנו סוף לכפיפות, גם ראש ממשלה הוא כפוף לחוק, גם הנשיא, וכולנו בסוף כפופים לחוק. וניגוד העניינים, זה גם חוק בפני עצמו, לחברי מועצה, שזה בפקודת העיריות 122 א', א', ב', ועד ה', נדמה לי ועד ו', שאומר את כל מה שהוא נדרש. לנו כחברי מועצה נדרשים לבוא ולפעול לפי החוק הזה, ואם למישהו יש בעיה כזו או אחרת, גם לטובת, היא נדרשת לעשות את השיקולים שלה המשפטיים. אני, כן כיושב ראש ועדת משנה לתכנון ובנייה, נדרש לפעול בערוץ התכנוני. יש שני ערוצים כשאתה מגיש בנושא התכנון והבנייה. הערוץ האחד הוא הפלילי. הערוץ המשני או הנוסף, או יחד עם זה מקביל זה לזה, זה התכנוני. אני נדרש לבוא ולפקוד על הערוץ התכנוני בלבד. ואני לוקח את השיקולים שלי בהסתכלות בעיקר על הנושא התכנוני האדריכלי, וכשאני נדרש, אני גם בא ושואל על נושא עקרונות האכיפה, כי גם אני מחויב לזה לפי סעיף 125 לחוק התכנון והבנייה, לגוע באכיפה היכן שנדרש. אם לבוא ולהגיש כתב אישום או לא, יש את האנשים הטובים. מה הערכה שלך יהיה עם ליאת בן ארי? מה הערכה לא שלי? לא רק כל מי שעבר שם עבירות. מה... תראה. גם כשמגיעים אליי, ואני אומר לך, אני טיפלתי לפחות ב-100 מקרים בשנה האחרונה, אני שנה ושלושה חודשים בתפקיד, אבל אני טיפלתי אולי ב-100 מקרים כאלו, לא של עבירות, אבל של אנשים שהגיעו אליי, אדם הזה גם כן עבירה, שהגיעו אליי ואמרו לי, תשמע ישי, אני כעת עם כתב אישום, מה אתה אומר? אני, תבטל לי את הכתב אישום. אמרתי, חברים, אני לא שם. אני לא פה בכדי לבטל כתב אישום. כתב אישום הוא קיים, ובית המשפט ידע לעשות איתו הלאה. אתה מודה שהם עבירות כאלה ופחות כאלה. אבל שנייה, שנייה. אבל אני כן יודע לתת לכם את הפתרון, בזה שאתם תבואו אליי, תגישו יותר מיד, ואני אטפל בזה בערוץ של התכנוני. וכשהם מגיעים בסופו של עניין, לבית המשפט, כולנו מכירים, השופט יודע לאזן בין הדברים, כשאותו בן אדם מגיע יותר. זה לא שיבת מועצה פה, תעצור. תגיד. וההיכרות האישית שלך, שאתה יודע בדיוק איך ראש העין פועלת, וכמו שאמרת, כתבי אישום, כתבי אישום, כתבי אישום. ליד בן ארי, יהיה איתה איפה ואיפה? הערכה שלך. תראה.
אתה רוצה שהיא תהיה איתה איפה ואיפה? אני לא רוצה שהיא הייתה איפה ואיפה. אני גם לא הובלתי לשם. גם כשהעלו אותה לסדר היום, וביקשו ממני, וביקשו ממני, והפעילו עליי לחצים מאוד גדולים, גם פוליטיקאים, פוליטיקאים אחרים כאלו ואחרים, ולא משנה מאוד, הפעילו עליי לחצים, תוריד אותה מסדר היום, גם חנוך עוז, החבר מועצה, הפעיל לחץ כזה כבד. מה זה לא משנה? זה משנה מאוד. אז אני אגיד לך, אני אגיד לך. גם בית משפט, הוא הלך לבית משפט. לא, אנשים במערכת המשפטית לחצו עליך? במערכת המשפטית ממש לא נגעו. לא נגעו בנושא. אבל כן מי שנגע, זה היה חבר מועצה כמו חנוך עוז, שהלך גם לבית משפט, והוא גלגל אותו מכל המדרגות. כי הוא בא לשם לא מוכן כנראה, וגם זה היה לא רציני. אני רואה את המכתבים שלו מוכן, לא אבל, רציני, אבל תגיד לא, לי, יום נו, שלישי תעלה הצעה של שישה. מכתבים חובבניים, בואו נתייחס למכתבים המשפטיים קצת בצורה הרבה יותר רצינית, אבל לא, שנייה. כן. וגם כשניסו להוריד את זה מסדר היום, אני לא ראתי את זה מסדר היום, אנחנו דנו בנושא הזה למעלה אפילו משעה, כן, עכשיו תשאל אותי אם על כל נושא של פיפס כזה, אנחנו דנים שעה, אני אגיד לך לא, זו האמת. אבל בגלל שהמקרה הזה עלה לגלים מאוד גבוהים, אני באתי ובסוף נתתי את ההחלטה לשוב ולדון. כי אני... היו חסרים לי... לשוב ולדון במה? בנושא הזה. בנושא של היתר. אבל היו חסרים לי נתונים מסוימים שאני לא אכנס אליהם כעת, כי זה לא פייר, משפטיים ותכנוניים. זה מה שהיה חסר. אני יודע מה שפטל. שפטל יושב ומקשיב לנו ואומר, נו, יחליקו, יעבירו, לא? שפטל, לא. זה לא כך. תשמע, אני אומר לך שבעניין הזה... לא יוגש כתב אישום, ואתה תאשר את ההפרת חוק הזאת. בדיעבד. אני אאשר את ה? הפרת החוק הזאת בדיעבד. את העבדרה? לא, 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 לא. בצד, איך קראת לזה? חברי שפטל, אני חייב. בצד התכנוני שלך. אז לא, לא. בצד התכנוני, אני לא יכול להפלוט אותה, כי אם היא תעלה מחר, ואתה מכיר את זה טוב מאוד, אם היא עולה מחר לוועדת ערר מחוזית, היא זוכה. אתה מסכים איתי או לא? לא יודע, תלוי. אני אומר לך. סליחה. מכר אותי את הנושא, מעט פחות ממך אפילו. סליחה, שנייה. כל מקרה שמישהו מבצע עבירה כמו שהיא ביצעה ומבקש בדיעבד היתר, אתה נותן לו היתר? בוודאי, אני עוזר לו. כל מקרה? לא כל מקרה. אני שוקל את הדברים. אני שוקל את הדברים. והשיקולים שלי, השיקולים שלי הם באים באיזשהו מעגל של שיקולים, איפה זה קרה, למה זה קרה, ואיך זה היה. עכשיו, יחד עם זאת, יחד עם זאת... אתה רואה על פני הדברים, אתה רואה... רגע, סליחה, רק רגע, שנייה. אני חייב לומר אבל משהו, אני חייב להשלים. אין לי משאול שאלה שנייה. אבל השיקולים שלי באים כתוצאה מזה, של מה חוק התכנון והבנייה אומר. אני באתי בכדי להסדיר בעיר שלנו, ראש העין היפה, להסדיר את כל עבירות הבנייה שקיימות. אני לא מתעלם מזה שקיימות לא מעט עבירות בנייה. אני באתי להסדיר אותם. יש לי חוק, הוא נתן לי את אמות המידה הנדרשות, כוועדת משנה, ואני עושה את זה. נקודה שביצע עבירה והוא מודד. אני שואל אותך שאלה פשוטה. אתה רואה אפשרות בהתחשב עם מקרים אחרים שאתה בצד התכנוני שלך למעשה תסכל את כתב האישום בכך שתיתן לה היתר? ממש לא. ממש לא. יש ערוץ תכנוני ויש ערוץ פלילי. הערוץ הפלילי הוא בנפרד מהתכנוני, הוא לא מתנגש זה עם זה. זה לא משנה אם אני אתן לה את היתר, היא עדיין יכולה להישפט. אני חושב שזה לא הנקודה, הנקודה היא ביצעה עבירה או לא ביצעה, אנחנו מבינים מכולם שהיא ביצעה. עכשיו אני רוצה רק ממש לסיום, כי אנחנו כבר זולגים מההפסקה. לנו אין פיצול, לנו אסור לעשות פיצולים. זה לא ראש העין. ולא, אני לא ליד בנארי, אנחנו לא יכולים לעשות פיצולים. קודם כל, אז אנחנו קודם זה, כל. אני רוצה לשאול אותך. קודם יום כל, שלישי, ראש ביום שלישי, ביום אוקיי. שלישי, ראש העין. ראש העין עירי פייפייה, לא קשור. אבל יום שלישי הבא, יש את הישיבה, שבסדר היום ההצעה שביקשו שישה חברי המועצה, אתה תצביע בעד, נגד? אם העלו איזושהי הצעה, שהיא לטעמי... אז לא, בעד או נגד, אני לא ראש העיר עכשיו פוליטיקה. היא לטעמי מנותקת מהמציאות. בקיצור, אתה מצביע נגד. כיוון שהם באים... לא, אני לא אמרתי את זה. אני מנע. אתה יודע למה יש דיון? לא. בכדי לשבת ולקבל החלטות. ראש העיר לא קבע... מתחבר עם כל מה ששפטל אמר, הכל ככה... ראש העיר לא, אל תזלזל בחברי המועצה, זה לא פייר. אני לא מזלזל בחברי. פוליטיקאים, לא, לא, לא. מאחר ובאתי מרשויות מקומות, אני יודע איך זה עובד. יש ראש עיר, כולם מריונטות, כל הקואליציה. אתה יודע מה? בוא, אז אני חייב לומר משהו. אני באתי לפוליטיקה לפני שנה ושמונה חודשים, שנה ועשרה חודשים. אני בן 51, אני גר בעיר שלי 51 שנים. אגב, אתה גם ליכודניק, אוהב, נכון? אני גם ליכודניק ואני חבר מרכז ואני אוהב את ביבי. אבל אין לזה שום קשר. עובר למרץ לי, עכשיו. אני לא עובר לשום מרץ, אני אמשיך להישאר בליכוד. ואני אומר לך, כשאני נמצא במקום המקצועי,
שהוא מנחה אותי, יש פה איזושהי יושרה מקצועית, יש פה איזושהי אמינות, גם כלפי הציבור, להתנהג כלפי כולם, אותו דבר. אני מודה לך שבאת, אני מודה לך שבאת, אבל אני רוצה במשפט אחד, בכן ולא. כן ולא, זה קצת קשה לי. לא, אתה כסגן ראש, יושב ראש ועדה ועורך דין. ועורך דין, רגע, ועורך דין. באמת, ואתה מכיר מספיק את הדברים האלה. נוח לך כאזרח, שהמשנה לפרקליט המדינה בישראל ביצע עבירה פלילית? נוח לך עם זה או לא נוח לך, כן או לא? לאף אחד זה לא נוח. תודה, אבל לא אני אמור לשפוט אותו. יש ציבור שישפוט אותו, יש לו את הממונים שלו שישפטו אותו, ויש את התקשורת שהיא כמובן יודעת לתת את ה... מדברים, תודה, מתאימים לפוליטיקה. ולתת את זה. וזה נכון. ישי אדוארד, תודה רבה לך. שתהיה שבת שלום. כל טוב. אנחנו נצא להפסקה קצרה. מיד נחזור, מצטרף אלינו ארי שמאי, נדבר עוד על הנושא הזה, ממש על הנושא הזה, מיד. פן הפתוח, חזרנו חברים יקרים כאן לתל אביב, ארי שמה הם מצטרף אלינו, מה עניינים? כל בסדר, הטישוז מוכנים כבר. כן. שמעתי אותך עומד, ראיתי אותך עומד בצד, אתה מקשיב לישי אדוארד, שאומר בקולו, ליאת בן ארי, הוא לא מתומכי, זאת אומרת צריך לומר, הוא בקטע של לאשר לה. כן, לאשר לה. והוא בא ואומר בקולו, יושב ראש הוועדה לתכנון ובנייה, בפעם הראשונה, ליאת בן ארי ביצע עבירה פלילית, וגם לא נוח לי שמשנה פרקליט המדינה. אז אני אגיד לך שלושה דברים על עורך הדין ישי אדוארד. קודם כל, הצלחת, וזה נכון, וזה יפה, הבאת לפה לפה, והבר סמך בעניין אמר עורכת הדין ליאת בן ארי ביצע עבירה פלילית. בית, אני אגיד לך עוד משהו, ואני אצלן את ההתלהבות שלך. במדינת הישראבלוף שלנו, זה הדבר השני. זה אנחנו יודעים. הרבה מקרים, בהרבה מאוד מקרים, מכשירים בדיעבד, והדבר היחיד שצריך לבדוק, אם היו מקרים כאלו דומים שהכשירו בדיעבד, ואם היא לא הראשונה. דבר שלישי, הוא אח של יואב אדוארד, מסעדת אחלה בפתח תקווה, חבר יקר שנים. זה אחלה מסעדה גם. זה אחלה מסעדה, נכון? היית שם כמה וכמה פעמים. היית שם כמה וכמה פעמים, אז הוא, זה הכל, זה האדוארד. ומגישים מהר שם. כן, ואם תשאל את אח שלו, הוא בטוח... שליאת תסדר? הוא בעד כתב. שליאת תסדר הוא פיצול. עוד מסעדה. מה אני אמרתי? זה בפתח תקווה. זה צריך לדבר עם גרינברג. אפשר? כן. מה אני אמרתי בסוגיה הזאת מהרגע שהיא צצה, שלא יהיה כתב אישום, שהעסק יטוטה, שיתנו לה בדיעבד רישיון, ששום דבר לא יקרה. חבר'ה, אבל זה לא משנה. יורם, זה לא משנה. שיתנו לה 20 דירות. לא, רגע. מה שמשנה שהגברת ביצעה עבירה פלילית, אומר לך את זה, מאשר לך מי שלא ציפית שיאשר את זה, מאשר את הסגן ראש העיר, ויושב ראש, אבל רגע, הוועדה לתכנון ובנייה בראש העין, מאשר בקולו. ליאת בן ארי ביצעה עבירה פלילית. מה שעושה... מה הם שנה כל היתר, שיאשרו לה מיליון דירות. רגע, רגע. היא לא יכולה להיות בתפקיד שלה. עבריינית, לא יכולה להיות בתפקיד שלה. אבל הנה היא יכולה. אבל הנה היא יכולה. כלומר, אתה לא מבדיל, לצערי, בין הרצוי למצוי. רצוי שאחת כזאת לא יכולה להמשיך בתפקיד שלה, קל וחומר, להיות התובעת הראשית של ראש הממשלה בבית המשפט. זה ברור, אבל זה הרצוי. אבל אין איזה שום קשר עם המצוי. בסדר, על זה אין לנו מחלוקת. אני גם אמרתי פה שזה ברור שיאשרו לה, אבל עדיין יש הבדל כשמגיע מי שתומך בלאשר לה, ואומר בקולו שהיא ביצעה עבירה פלילית, יש לזה השלכות ציבוריות, יש לזה השלכות כלפי גם התושבים בראש העין, שיכולים להגיש עתירות או לדחות שיבטחו. יש פה הרבה דברים מסביב, אבל בעיקר הלך הרוח, והראייה בציבור שיושבת כאן מערכת רקובה שמנהלת אותנו משפטית. וזה הדבר החשוב שנאמר כאן. כן, אני אגיד לך, כן, אני חושב משהו אחד. תראה, אני חושב משהו כזה, אני הרי בן אדם מתפיסה סניגוריאלית, ואני לא חושב שעל כל עבירה פלילית קטנה, או בייחוד אם היא בחוק התכנון והבנייה, או בפקודת התעבורה, ששתיהן עבירות פליליות, מועמד ציבור לא צריך לפרוש מתפקידו. אבל אני אגיד שוב בפעם העשירית, זה מה שאני חושב. הגברת ליאת בן ארי לא חושבת ככה. אני מתאר לעצמי, לא שמעתי אף פעם את דעתה בנושא, אבל אני מתאר לעצמי שאם בנושא דומה, היו שואלים אותה, אז האנשים האלה מפרקליטות תמיד אומר... הדבר ששאלו אותה זה אמרה, לא ידעתי. שאסור, לא, שאסור שיפול... לא קשור אליי. הם אבירי התוהר, והיושר, והמלאכיות, הם אלה שתמיד אומרים שבן אדם אסור לו לבצע, ולא רבב של עבירה, והם לא מבינים שום דבר כזה, נכון? במיוחד איש ציבור. איש ציבור. בתפקיד רגיש. אז זה הכל. עם סמכויות, בעלות משקל רב. בדיוק, נכון. וכיוצא אני רואה שלמדת את הדברים שלהם. תראה, היום היית, זאת אומרת, אני הייתי היום בוועידת המשפט,
אבל לא שמעתי את דבריו של מנדלבליט. כן. הוא כנראה דיבר או אחרי. היית שם יורם? כן, אה? שמעת, לא, לא באתי בתור... הוא ראה אותך, אמרה, אני אדבר אחר כך. לא, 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 לא באתי בתור צופה, כן, לא, אני השתתפתי כן. באחד הדיונים. כן. בסוגיית פירות העץ המורעל, כן. כשר או לא כשר כראיה. כן. על כל פנים, שמעתי את מנדלבליט אומר את הדבר המדהים הבא, מדהים כי הוא בא מפיו. כן. את המשפט של נתניהו... אסור לנהל בתקשורת או בכיכר העיר. רק בבית המשפט. לסנגורים שלו יש טענות שלא ייתנו אותם מחוץ לבית המשפט, שיתנו אותם רק באולם בית המשפט. את זה אומר האדם שעמד במשך 3 שנים בראש מסע ההדלפות לכיכר העיר, לתקשורת, נגד נתניהו, כדי שישפטו אותו באולפנים, בכיכר העיר, בתקשורת, ירשיעו אותו שמה, יתלו אותו שמה, יוציאו אותו להורג שמה, ויסלקו אותו מבלפור. אני אגיד לך את ההבדל, אני אגיד לך את ההבדל. והאיש הזה... הוא אמר שאת המשפט אין לנהל בתקשורת, את החקירה אפשר לנהל בתקשורת. לא, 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 אבל הוא ניהל את החקירה בתקשורת, כי הוא ידע שהתקשורת לא נעצרת בהדלפות. היא מסיקה מהמסקנות, היא הופכת לא רק למודלפת, אלא גם לשופטת ולטובעת, ומוציאה לפועל של פסק הדין. אתה מבין? כן, מנדלבליט, כן. האדם האחרון שיכול להוציא מהפה שלו לגבי תיק נתניהו את האמירה הזאת, שכשהיא יוצאת מפיו, זה החוצפה בהתגלמות הכי גבוהה שלה שתיתכן. נכון. כן, טוב, חיים בן לולו מאפולה, כותב ככה, שאלה, מה, ליורה, מה התוצאות העתירה שלו כמובן, למה לא מגישים קובלנה פלילית, ישירות לבית המשפט? קודם כל, פסקו, הוצאות קיבלת. לא אני, אלא... בוזגלו, אבל זה הדבר. 3,500. כן, כן, וזה כאשר... דווקא זה מתון לעומת איתמר שקיבל 10,000. כמה מקבלים שכירות על הדירה המפוצלת של יד? זה כאשר יש לך פסיקה רצופה, שכשלא מבקשים אפילו את תגובת הצד שכנגד, והעתירה נדחית על הסף, אין חיוב בהוצאות. כן. אתה מבין? שהרי לא המישהו על אף אחד. הרי רגע, אבל אתה יודע מה הנימוק המרכזי לתחיית העתירה? כן. הרי דנו בזה בעתירה של השכנים, כן. וכבר הוחלט שפחות או יותר, כמו שזה מתנהל, זה בסדר גמור, עם כל מיני מגבלות. אלא מה, בפסק הדין שדחה לראשונה את העתירה, נאמר במפורש שאני הייתי חייב לפנות למפקד משטרת ירושלים, כי זה שהוא השיב תשובה שלילית לשכנים, זה לא קשור לגבי העתירה שלי. למה? כן קשור. כי היא בנושא אחר לגמרי. היא בנושא אכיפת חוק בררנית. ועכשיו, בפסק הדין השני אומרים, היא נדחית כי זה בדיוק אותו דבר. כמו הנושא שנידון בעתירה הקודמת. לא יאומן כי היא סופר. פשוט לא יאומן כי היא סופר. גם לא לוקחים זמן אפילו להתעסק בזה. כלומר, תוך 24 שעות, אומרים דבר והיפוכו באותו עניין ממש. טוב, מעניין, מה אתם אומרים בעניין הזה? הזכרת את מנדלבליט, כותבים לנו כאן, האם מנדלבליט משקר, כך כותבים לנו בעניין הנבצרות, שמה שהוא אומר, זה לא מה שיהיה. טוב, זה מה שמנהלים אותו, לא? טוב, אני אומר כל הזמן, לא ניתן בשום פנים ואופן על ידי מנדלבליט להוציא את ראש הממשלה לנבצרות, משום שהטיעון שמתנהל משפט, איך הוא מנהל את המדינה, זה טיעון שלא יישמע מהטעם הפשוט שהחוק אומר שראש ממשלה יכול גם לנהל את המדינה וגם להישפט בו זמנית. כך שבשום אופן העובדה שנגד נתניהו יש כתב אישום שיתחיל להתנהל אי שם בעוד 4 חודשים, זה לא יכולה להיות בשום פנים ואופן עילה לנבצרות, כמו שאני אמרתי גם, שאין שום סיכוי בעולם שבית המשפט יפסוק שהוא אי אפשר להטיל עליו את תפקיד הרכבת הממשלה, ואו שהוא לא יכול לכהן כראש ממשלה. דומה שאתה היחידים שאמרו את זה, אני זוכר את זה. זה נכון, אבל זה חד משמעית ואותו דבר. נתניהו לא ניתן להוציא אותו לנבצרות בנימוק, מה זאת אומרת? בנימוק הזה לא, אבל מפלגת סלאח א-דין בישיבותיה, שאתה יודע, אני לא אומר שהן באמת מתקיימות, אבל זה המטרה שלהם בסופו של דבר, זה להגיע אולי לאיזשהו שלב שבו הם יגישו עתירה לבית המשפט או יחליטו, אתה יודע, לא משנה באיזה סדר, ש...
נבצר מבנימין נתניהו למלא את התפקיד. לא רק בגלל המשפט, למשל, מה הם מתכננים, למה היה להם את התחמושת בנשק של הנבצרות שלו, להתעסק במניעות שלו, ניגוד האינטרסים, להתעסק במפכ"ל ובזה. במינויים. הם רוצים לאסוף את מה שהם אוהבים לקרוא מסה קריטית, אותו משפט מושג מומצא, לא רוצה להגיד משפט מילה אחרת מתחום הנפיחות, משפט מומצא מחוק יסוד הממשלה בנוגע לכנסת, סליחה, בנוגע לריצה של המשותפת. זה מה שעומד בראש שלהם. כן, טוב, הם חוצבים בסלע. אני אחרי הפסקה אשאל אתכם עוד שאלה ככה בנושא הזה שגם עולה כאן. מעניין מאוד להיבט נוסף של האפשרות לנבצרות מבחינתם. מיד ניגע בזה, אנחנו נצא להפסקה קלה, מחצית התוכנית, מיד אנחנו חוזרים כאן לתל אביב, מהאולפן הפתוח, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו כאן תל אביב, שפטל שמה, ובאמצע עלתה שאלה, אני רואה גם ישראל שצופה בנו מבוקרשט ברומניה ועוד אחרים, אבל שאלה שעלתה כאן, האם במצב חדש, מה זה מצב חדש, שבו נתניהו, מה שלא יקרה, אבל בואו נשים את המצב האפשרות על הנייר. תיאורטית. כן, תיאורטית, יוחלף בידי בני גנץ. כלומר, יהפך להיות ראש ממשלה חליפי. חליפי, כן. חליפי. האם במצב הזה יכול לבוא, יבוא בית המשפט, יכול לבוא מנדלבליט, להגיד, זה מצב חדש, וזה כן יש אפשרות לנבצרות? לא, זה בוודאי ובוודאי ובוודאי שלא, משום שאז הוא פחות עסוק. ואי אפשר לבוא, יהיה ולומר, שהמשפט שמתנהל משבש את יכולתו לתפקד. הרסת להם עכשיו. שהרי רק לפני רגע הוא היה ראש ממשלה, ואף אחד לא טען שבגלל המשפט שממשיך להתנהל בדיוק באותה צורה, כן? הוא לא יכול היה לתפקד כראש ממשלה, ולכן חובה היה להוציא אותו לנבצרות. כשהוא יהיה ראש ממשלה חליפי, ברור שהוא עסוק פחות, והמשפט מתנהל באותה צורה. כך שזה טיעון שאין לעלות על הדעת שהוא יטען. אבל אני רוצה לומר עוד דבר נוסף. יש חשש מופרך, ואני אסביר מיד מדוע, שבית המשפט אמנם לא פסל את יכולתו של נתניהו לכהן כראש ממשלה תחת כתב אישום, אבל הוא יפסול אותו מלכהן כראש ממשלה חליפי תחת כתב אישום. ואני אומר שבדיוק, אבל בדיוק מאותה סיבה, שלא ניתן היה בשום אופן לפסול אותו מכוח חוק יסוד מלכהן כראש ממשלה. אבל האפשרות הזאת לא מופיעה בחוק היסוד. לא, זה בדיוק שכן. חוק יסוד הממשלה שנוסף לו פרק שלם שעוסק בראש ממשלה חלופי, במפורש אומר שדינו כדין ראש הממשלה לכל דבר ועניין. כלומר, גם לרבות היכולת להיות ראש ממשלה חליפי תחת כתב אישום מתנהל. נחפש נשת? לא, אני בדיוק עכשיו פה הסבו את צומת ליבי, עבר פה כלב, עשיתי ובדיוק זה הפריע בשידור. מצטרף ליורם, במסגרת הישראבלוף, במסגרת הפוליטיקה של העיירה הקטנה בגליציה, אנחנו נמצאנו פרק שלם בחוק יסוד של ראש ממשלה חילופי. למה? חליפי. כי העם אמר... חליפי. חליפי. רזרבי. כי העם אמר לא רוצים בחירות. אתה מבין? זה מהשטייטל בגליציה. הגבאים בבית הכנסת כבר עשו דברים כאלה בחוכמה היהודית שלהם. הרי זה בינינו, זה זאת הזיה. מה זה ראש ממשלה חילופי, אני רוצה לדעת. ואני רוצה לומר משהו. מה זה רכב חילופי, מה זה? אני רוצה לומר משהו. אם שבוע אין, אתה מקבל אותו? תרבות השטייטל. השטייטל, היא תרבות יפה, אני יודע. שאנחנו כל כך צוחקים עליה. כן, אוהבים אותה, נכון. ובזים לה וכולי וכולי. לא בזים לה, אמרתי את זה, אתה יודע, זה יפה כזה. רגע, אני רוצה לומר משהו בעניין הזה. אצלנו בברלין זה לא היה קורה, יורם. נוסח ההתנהלות של עם ישראל בסגנון השטייטל במרבית הגלויות, במרבית רובו okay. של העם היהודי, התנהל בנוסח השטייטל, okay. זה מוכיח את עצמו. זה שמר על קיומו, נכון. בתנאים בלתי אפשריים לחלוטין, לי. במשך 1878 אין שנים. אין לי ויכוח. מצאתם לכם יום גיהנום לשדר בחוץ, כותבת רונית. בסדר, כן, הוא מה לעשות. אנחנו יש לנו בריכה מאחורה, מה זאת אומרת, גורם את השידור? ואני מוכרח לומר, ותסתכלו עליי, אני לא סתם מספר מעשיות. נכון, אני...
אני מרגיש מצוין. נכון. לא מזיע, לא חם לי, הכל פיקס. זה בגלל שאתה מהשטייטל ואני מברלין. הכל פיקס, יושב ראש לשכת עורכי הדין אבי חימי, תקף בחריפות את מי שמסית ככה לטענתו נגד מנדלבליט. לא, אומר לא, כך, לא. נבחר ציבור שמאיים על היועץ המשפטי לממשלה אינו ראוי לתפקידו, שיח אלים ופוגני חוטא תחת יסודות הדמוקרטיה, זה... זיהום מפורש לביטחון האזרחים, על מערכת המשפט צריך לשמור, לא ילחם בה, יש לנו מאבקים הרבה יותר חשובים. אני מסכים לגמרי, אסור בשום פנים ואופן לאיים באלימות על מי מאלה שמנהלים את המסע להפיכה שלטונית נגד נתניהו, עדיין, צריך לתקוף אותם. כן, אבל אף יבחר ציבור לא יסית נגדו. אני לא מדבר על... הוא לא דיבר על הסתה. הוא דיבר על... מאיים, מאיים. אבל מי איים? אני לא יודע. מאיים בפגיעה פיזית. זה בהקשר של מה? לא יודע. מאיים בפגיעה פיזית. צריכים לשאול את אבי בהקשר. מאיים בפגיעה פיזית אסור בשום פנים ואופן. אז תבקש תגובה. אז תכתוב לו, תשלח לו, אבי יקר. אני אצדיק. מה התכוונת? אני אצדיק. לא, הוא לא התכוון. היה איזשהו מקרה באמת של מישהו שאיים פיזית על מנדלבליט, ולזה הוא התכוון. טוב, ראיתם את... אני, אם אני אראה את אבי חימי פורץ לבנק ומאיים על הכספרית ויוצא עם סק, אני אגיד שהוא חף מפשע. דרך אגב, כל מי שמכיר את אבי חימי יודע שאין סיכוי שדבר כזה יקרה. אתה היית גם בעדו בבחירות. נכון, איש אציל נפש, ואבי הוא מה שאנחנו קוראים ממלכתי. אבי הוא ממלכתי, מה לעשות? זה הכל, הוא לא משיגנר כמו יורם וכמולי. הוא משפיע לך היום. כן. הוא לא היה ממלכתי, הוא לא יכול היה להיות ראש לשכת עורכי הדין. איש יקר מאוד, ראיתם את הדברים של... היה רק אחד שלא היה ממלכתי. כן, ואיפה הוא... דרור חוטר ישי. דרור חוטר ישי, כן. פעמיים הוא היה, לא נכון, הוא היה 8 שנים. נכון, נכון. הוא ניסה פעם שלישית ולא הצליח. כן, ומעשו, נכון. אבל הוא היה 8 שנים ראש הלשכה לטעמי, היחיד מכל ראשי הלשכה עד היום שראוי לתפקיד. טוב, תגידו, ראיתם את הדברים של עד התביעה, את פילבר היום, ומה הוא כותב? הוא מורס שוב עוד ביתה לתוך הפרצוף של תיק 4000? לא, לא. כן, אז הוא כותב למבקר המדינה, למי שהיה דובר משרד מבקר המדינה, הוא מחזיר על ציוץ שלו לשלום מורז, כן? הוא כותב לו, דוח המבקר על נושא תיק 4000 היה מופרך, יריתם, הוא כותב את זה בגלוי, לפני כולנו, הוא מצייץ, יריתם חץ והקפתם בעיגול, עליתם למדינה 10 מיליארד שקל. עד התביעה, העד אומר, התיק הזה נשען בעיקר עליו. בא ואומר, הכל פה, קשקוש. מה זה התיק נשען עליו? על הזה, לא, על הזה, לא, זה מתמת יד זהו, נכון? באיזה מובן הוא נשען עליו? שאומר פילבר, וכשהוא אומר את זה הוא משקר במצח נחושה, שהייתה שיחה בינו לבין נתניהו, ונתניהו אמר, לך על זה. זאת אומרת שרוצים להפיל על נתניהו את כל מה שהוא עשה על דעתו, בלי שום הוראה, בלי שום דבר שנתניהו אמר לו, על יסוד המשפט, לך על זה, או משהו מהסוג הזה, עם איזושהי תנועת יד ופנים, כן? אוי ואבוי. אבל עם כל זה הוא בא ואומר שבתיק הזה... אוי ואבוי לתיק, אוי ואבוי לתיק שעומד כולו על דבר כזה. זה לא תיק. אתה מדבר תמיד על הפיכה שלטונית. אם יש צדק בדבריך, זה תיק 4000. תיק 4000, שברגע שהגישו בו כתב אישום על שוחד, על תנועות יד, על נסיבות, אני כבר לא זוכר. מי העד מדינה? זה חפץ או פילבר שאמר ביבי יצא לי ככה? אתה מפספס לגמרי, תראה. אה, לגמרי? לא, לא חושב שלגמרי. לא, לא, אני אגיד לך למה. אני אגיד לך למה. כן, רגע, אני אשתה קודם. אני אגיד לך למה. כן. משום שאכן... בורא פרי המים. אוי לו לתיק שנשען כל כולו על הדברים שאמרת. אבל זה לא העניין. העניין הוא שתיק כזה, מבחינה מהותית, לא ראייתית. מבחינה מהותית. מעולם לא הוגש בשום מקום, באף מדינה דמוקרטית, שכתבות בעיתונים... לא, אני דיברתי על 4,000. במובן שוחד. אבל דיברתי על 4,000. 4,000, זה 4,000. כן, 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 כן. 4,000. כן, כן. בדיוק 4,000. דרך אגב, גם תיק 2,000, מעולם לא הוגש תיק כזה לאף בית משפט בעולם. זה ברור, זה בית הקלפים, אבל פה יש לי מחלוקת עליך. אם בתיק 4,000, הטענה שלהם, שהיא טענה שהיא כמובן לא נכונה, אבל זו טענה... אבל אם הטענה נכונה, שאלוביץ' הגיבור, כן,
שישב 17 ימים במעצר ולא אמר את מה שהם רצו שיגידו את השקר הניתב הזה, כן? אבל מה הם טוענים? שאלוביץ' שמורת הסיקור האוהד הזה קיבל הטבות של מיליארד דולר. זה כמובן בלתי הגיוני שיקרה דבר כזה. אבל אם קורה דבר כזה, אז אפשר להגיש מבחינה תקדימית על סיקור אוהד. אבל דבר כזה כמובן שלא קרה. סליחה, הוא נגד המתת, מבחן ההיגיון. רגע אחר, סליחה. כן. המתת לעולם לא יכול להיות מוגדר כשוחד אם הוא כמה כתבות אוהדות באתר מרשתת נידח. וגם לא נידח. לעולם לא. זה לא נטען אף פעם בשום מקום. אפשר לפרוט השופטים שסדרו דרך מוגל להוריד. אתה יכול לומר, הפרת אמונים מבחינתו של נתניהו, על זה שהוא נתן כתבות כאלה בלי שום הצדקה נניח. זה עניין אחר לגמרי. כן? אבל בשום אופן אי אפשר, בשום אופן שוחד לעולם לא יכול להיות פירוש למילה מתת בחוק שמגדיר את עבירת השוחד, כשהמתת הוא כתבות אוהדות בעיתון כתוצאה מקשר בין פוליטיקאי לבעלים של כלי תקשורת. זה עוד לא קרה, מסכים איתך, אבל מי כמוך יודע שהמתת לא חייב להיות משהו מוחשי, גשמי, הוא יכול להיות משהו אחר, ואתה יודע מה בתי המשפט עלולים לפסוק, יורם. אני מסכים איתך דרך אגב, כן? אני אומר שלא היה פה בכלל שוחד. תראה, יש עיקרון החוקיות. כן. אין עונשין אם אין מזירין תחילה. אתה לא יכול בדיעבד להגיד למישהו בפעם הראשונה בהיסטוריה שיחסי גומלין בינו לבין בעלים של כלי תקשורת הם שוחד. אתה לא יכול לומר את זה. תרשה לי להגיד לך שאין אנושים אלא אם מזהירים מתייחס יותר להוראות ספציפיות בחוק ולא לפרשנות נסיבתית. לא, אני אתן לך דוגמה. תיתן לי דוגמה פסק הדין צחי הנגבי. אבל אם היה נופל בבית משפט מחוזי באולם ימינה או באולם שמאל, לא יכולה להיות החלטה אחרת, וזה מה שאני אומר, שאתה משדר לצופים, שלא יכול להיות, ולא יכול להיות, ולא יכול להיות, יושבים הצופים ואומרים, יופי, ביבי, יהיה זכאי. ואני מנסה למתן את ההתרבות. ההפך, סליחה, מעולם לא שמעת מפי את המילה זיכוי בהקשר של נתניהו. אני מבדיל הבדל היטב בין מה צריך להיות לבין מה שחלילה עלול להיות. כן, כן. גמרת את הניירות של... נו, מה לעשות, הניירות גם שאני הבאתי. תביאו עוד, חברים, תביאו עוד קצת זה. טוב, בדקה וחצי שנותר לנו להפסקה... אני לא אומר רשתות, אני אומר רק מקומות פרטיים. בדיוק. פגש הסטייק, אחלה, כאלה. בסדר, זה לא, אבל רשתות אני לא אומר. בדקה וחצי שנותרה, מבקשים שנביע כאן דעתנו בנושא של ההתנפלות וההתנהלות של פרופסור גמזו. תראה, ההתנהלות של פרופסור גמזו, למעט הטעות שהוא עשה במכתב שהוא כתב לממשלת אוקראינה, היא התנהלות מקצועית מתוך רצון לחלץ אותנו על פי מיטב הבנתו המקצועית, והיא לגמרי לא מבוטלת, מהמגפה הנוראה הזאת במינימום נזקים. עכשיו, מה שקורה מתחילת הפרשה הזאת של הקורונה, שכל קבוצת לחץ, בין פוליטית, בין עסקית, תמיד רוצה להוציא את עצמה מן הכלל. החרדים שיסו לאומן, לא צריך להפריע, וכל מיני שטויות כאלה. מסתבר שבין הערים האדומות יש ערים חרדיות, אז הפוליטיקאים החרדים אומרים, לא, לא, אסור בשום אופן להטיל עליהם סגר. בעלי המסעדות רוצים לפתוח את המסעדות, לא מעניין אותם משום דבר, וכך הלאה. זה, ומכאן ההתקפות על גמזו שאומר מקצועית מה צריך לעשות. כן, טוב. כן. גמזו. גמזו. מה יש לנו? יש לנו, אין לא לנו זמן. לא רוצה להגיד על הקורונה, יותר טוב שאני לא אדבר על הקורונה. גמזו לטובה. בדיוק, יפה לטובה. מאוד. קורונה. אנחנו רוצים להפסקה אחרונה, מיד חוזרים. עכשיו איך להתנגב. מגפה עם סתם. עזרנו, התנגבנו, התייבשנו, אשמנו, בגדנו, גזלנו. ראש השנה עוד מעט. מתנו. קפסולות. דבר בשם עצמך, אני לא התנגבתי ולא עשיתי שום דבר. ולא חטאת ולא פשעת. לא נגמרה התוכנית. יושב כאילו אין חום, אין לחות, אין כלום. אמרתי לך בהפסקה, קיסריה, מה אכפת לכם אתם? חיים טוב. הכל בסדר. עכשיו שבוא להפגין ליד הבית שלך גם. עד רבה.
אין לך בעיה. עד רבה. אתה גם יפגינו לך עם טרקטורים, אתה תישן, נכון, כמו שצריך. עד רבה. שפטה, זה לא מפריע. מיקי זוהר דיבר היום, התבטא היום בנושא המחאות. הוא אומר, כל הזמן אנחנו מדברים על אומן, זה, כל הסיפורים האלה וההפגנות האלה. עם, איך הוא קרא לה? ההפגנות המטורפות. הם מדגרת הקורונה מספר אחד. אנחנו רואים בכל הצילומים מההפגנות, שגם מי שכבר שם מסכה, הוא שם אותה עד הפה. לא על הפה ועל האף, אלא עד הפה. זה מדגרת קורונה שאין כמותה. איך אתה מסביר את זה? שאין כמותה. שכל המאה ה-20 האלה לא עושים שום דבר. המאה ה-20 האלה בעניין הזה לא יכולים לעשות כלום. אנחנו חיים... הצו של שר הבריאות לא... בג"ץ יפסול צו של שר הבריאות? אנחנו חיים בשלטון של הדיקטטורה של בג"ץ, והדיקטטורה של בג"ץ לא תפגע כהוא זה, וראינו את זה בפסק דין שהיה לפני כמה ימים, בעתירה של השכנים האומללים, שום דבר. כל עוד מדובר בהפגנות נגד ראש ממשלה מהימין, כל מתכונת כשרה. כמה שיותר הפגנות, יותר טוב. כשרבין ישב בבלפור, חד פעמי, שעה וחצי, עם רמקול אחד ל-500 איש. תשמע, לפני שהגעתי הנה... בגלל זה גם קיבלת 3,500. לפני שהגעתי הנה, ראיתי את ברבש נשאל סוף סוף בערוץ 2. אני עוד מה, אתה יודע, כיכר מרכז ישראל, ערוץ 2, ערוץ 1, אני לא אומר 12-13. הוא נשאל בערוץ 2... שאלה פשוטה, הראה לו המנחה, אמר לו, אבל תראה, התמותה השנה פחות, הוא נתן איזה תירוץ. אז אני לא ידבר, אני בעיניי הקורונה זה תבלת יתר, לא מתים יותר אנשים, וגם אם ימותו כמה מאות יותר אנשים, אז עדיין ימותו הרבה יותר אנשים מהתופעות הלוואי של הקורונה. אבל, בגלל זה אני גם נגד לבטל את ההפגנה שם. בעיניי זה לא מסוכן לכלום. אבל מצד שני, הם יבואו ולהגידו לך, זה לא גורם מספר אחד. איפה הערים האדומות? אצל הערבים, אצל החרדים. אלה לא באים להפגין בבלפור. אין לי ספק שזה תורם, ואין לי ספק שזה יש חופש הפגנה. אבל אני אומר לך עוד פעם, יש גם קדושת הפולחן באומן. אבל אני לא רוצה לדבר על הקורונה הזו, ואני מוכזב מכל המין האנושי בחצי שנה האחרונה. כולכם הכזבתם אותי. זה בסדר. כולכם בפאניקת יתר, זה הכל. רוצים שנתייחס כאן להתנגדות למימון ההוצאות של ראש הממשלה, ממה זה נובע, מה עומד מאחורי זה? זה נובע ממלחמה, במלחמה. זה נובע ממלחמה, במלחמה כל דבר מותר. הם מביאים את התירוץ, לא יכול להיות שבכתב אישום, על זה שהוא קיבל מתנות, יקבל מבעלי הון, הוא יקבל מתנות מבעלי הון. אבל למה אסור לו לקבל מתנות מבעלי הון שאין להם עסקים בישראל? מכאלה שהם בני דודים שלו. דרך אגב, אם נתניהו, וגם את זה לא מרשים לו לעשות. וזה חלק בקרב ההתשה, סליחה, משפט, כן. אם נתניהו היה פונה לציבור, כן. לבקש שהציבור יתרום כנדבת ליבו כדי לממן את ההוצאות המשפטיות שלו, יכול להיות שהיינו... ואפילו מגביל את התרומה הכי גבוהה, נניח ל-2,500 ש"ח, אני חושב שהיינו תוך נתקלים... שבוע, כן. תוך שבוע, הוא היה אוסף סכום כפול 5, ממה שהוא היה אומר, שזה סכום ההוצאות להגנה המשפטית שלו. אני לגמרי לא בטוח, דרך אגב. לגמרי לא בטוח, ואז הוא היה אומר, בעל הון, למה צריך לקבל מהציבור? היו אומרים את זה נגדו, אני לגמרי לא בטוח שהמימון המונים האלה היה מצליח כמו שאתה חושב. אבל הם במלחמה, אתה מבין? הם חושבים, דרך אגב, שאם הוא... הם חושבים שאם הוא לא יקבל את המימון, זה ידחוף אותו יותר לרקע של עסקת טיעון זולה. לא, לא, לא. הסיפור הוא אחר לגמרי. כמה עולה משפט כזה? כמה, ככה תגזים? קודם כל תלוי כמה עורכי דין יהיו. כן. בוא נניח 3. על פני כמה שנים? המינימום. 10-15 מיליון שקל. 15 מיליון שח מינימום. הנה. לפחות 15 מיליון שח. כן, אמרנו. ולא כולל את הערעור. ויהיה עירור בתיק הזה 100%, גם אם נתניהו... או מצד הזה או מצד הזה, כן. גם אם נתניהו יזוכה, אז יהיה עירור... אז בוא נוסיף את העירור, כמה תיק הזה עולה? תראה, עירור בדרך כלל שכר הטרחה נע בין שליש לחצי משכר הטרחה של ניהול התיק עצמו. הייתי אומר לא בין שליש לחצי, בין רבע לשליש. אבל מאחר ואנחנו לא יודעים כמה עורכי הדין לוקחים, אז תגיד לנו כמה יוצא התיק. אז אני נותן לך קנה מידה, הערכה גסה. כ-20 מיליון? לא פחות, כולל העירור, בשום אופן לא פחות מ-20 מיליון שח. עכשיו, אני אומר לך, שמטרת משנה של ההפיכה השלטונית הזאת,
זה גם לרושש אותו. מטרת משנה. ורק בגלל זה, ולא משום דבר אחר, רק בגלל זה עושים את כל הצרות בסוגיית המימון. רק בגלל זה. שום כלום אחר. זה מטרת משנה. לרושש אותו. נושא המימון עבוד? במובן הזה שהוא יהיה מימון חיצוני, עושה רושם שכן. עושה רושם שכן. אז אני מסכים מה ששמה אומר. יחד עם זאת, תמיד אפשר סנגור הציבורי גם. יחד עם זאת, הם טובים מאוד דרך אגב. עורך דין, עורך דין, שיתמנה כסנגור, והוא יפנה לציבור לממן את שכר הטרחה שלו, כאן אף אחד לא יוכל לעשות כלום. אז הנה, פתרת את הבעיה. כאן אף אחד לא יוכל לעשות כלום. אז הנה, פתרת את הבעיה. והוא יקבל מהציבור, זה אותו דבר. תלוי מי העורך דין. יש כאלה שלא יקבלו. זה לא ככה, זה תלוי מי העורך דין. מעניין, מעניין כל הדברים האלה שאנחנו שומעים כאן. בהחלט בסיפור הזה, מישהו כותב כאן, קודם כל שלמנדלבליט ייתן לשמוע את הקלטות שלו. אני רוצה, יורם, ששוב תעשה את הפרשנות שלך, כי כל הזמן כותבים התיישנות, התיישנות, קלטות, קלטות, ואמרנו שזה יכול להימשך עד 2024. תעשה פרשנות שיבינו איפה עומד הסיפור הזה של קלטות מנדלבליט מבחינת חוק ההתיישנות. לא, לא. תראה, הקלטות הם משנת תשע"ע, 2010. אבל הייתה חקירה עד שלהי שנת למעשה תשע"ה, 2015. סוף 2014 זה כבר תשע"ה. זאת עכשיו, ואם וניתן להלביש על כל הדברים האלה עבירת פשע, אז אנחנו רחוקים עדיין 4 שנים לפחות ממועד ההתיישנות. זאת אומרת, עד 2024, נכון. לא תחול התיישנות. לעומת זאת, אם מדובר בעבירת אבון, אז היא כבר התיישנה. כבר עברנו. כבר התיישנה. כן, אז... אבל זה לא העניין. אבל כשיש פעילות בתיק, כל פעם שעושים פעילות בתיק, זה לא פותח מחדש. נכון, אבל אני חושב שברגע שהוחלט לסגור את התיק, והוחלט לסגור את התיק בשלהי... אבל התיק לא סגור. לא, לא, לסגור את החקירה, הכוונה. לסגור את תיק החקירה במובן הזה שהוחלט לא להגיש כתב אישום. במובן הזה התיק סגור. בהחלטה לא להגיש כתב אישום. עזוב את הנימוק למה לא, אבל עצם ההחלטה שלא להגיש כתב אישום, סוגרת את התיק מבחינת פעולות חקירה. גם עניין, בסדר, אבל נדבר מבחינת פרסום, ההתיישנות, כל הנושא של ההתיישנות, כשפונים השותפים בתיק הזה, מנדלבליט את אשכנזי לבית המשפט, עם צו איסור פרסום רק בשנה האחרונה, זה לא משאיר את כל העניין לא בהתיישנות? לא, כי זה לא הליך חקירה. מה שעוצר את מרוץ ההתיישנות, זה הליך חקירה בתיק עצמו. זה לא יכול היה בכלל לקרות, משום שהתיק במובן של חקירה נסגר בהחלטה לא להגיש כתב אישום. ברגע שיש החלטה כזאת, התיק סגור ולא מתבצעת יותר שום פעולת חקירה. בכל מקרה, לפי מה שאתה אומר, עד 2024, העניין עוד חי. אם אנחנו מלבישים על האירועים הללו עבירה מסוג פשע. מה אומר ידידנו ארי שמאי? אני מסכים. שיבוש זה גם עבירה מסוג פשע, לא? שיבוש זה עבירה מסוג פשע? איך אפשר להלביש משהו אחר? כן, בוודאי. עזוב, שיבוש, הדחה. עזוב, תראה, יש עבירה ספציפית של השמדת ראיה. כן, בוודאי. עכשיו, יש אומרים בלשון המתה שאשכנזי אמר שמה במפורש בנוכחותו כן. של מנדלבליט כפי שפרסמה... להפסיק את ההקלטה, כן. כפי שפרסמה יאלה חסון בערוץ 13, שבדעתו להשמיד את הקלטות. כן. עכשיו, לך תדע, אולי הוא גם עשה את זה. מי יודע? אני, אתה, כן. אתה לא יודע, אני לא יודע. בואו נספיק עוד דבר מעניין. אודי כאן כותב לנו... אתה רוצה לקרוא? אם אני אצליח, כן.
האם תיק זדורוב יכול לדפוק את שי ניצן? לסבך את שי ניצן, נגיד. לא, לא, לא. ממש לא. בוא נספר קודם כל מה, איפה אתם רואים את כל התמונה החדשה הזאת. תראה, תיק זדורוב, אני לא צריך את כל התמונה החדשה, אני לא צריך את כל המאומה כרגע שנוצרה מחדש, בפעם החמישים אולי מאז שהפרשה החלה. התיק מצחין, אבל ממש מצחין, מספקות יותר מסבירים. מצחין ממש. ולכן, כל רגע שזדורוב יושב בבית הסוהר כרוצח, זה לא אות קין, כמו שהיא לא הייתה אות קין על מיודענו הידוע ש-28 שנים לקח עד אשר תיהרו אותו, זה אות קין לא על זדורוב, אלא על המערכת שחרף הספקות המדהימים, באמת, המוחלטים, ספקות סבירים, צחנה שלמה של ספקות סבירים, ועדיין הוא בבית הסוהר, זה עוד קין לא, אבל לא סתם אלא למערכת שמחזיקה אותו מה, שם. מה לפי דעתך החשיבות של זה שקראו לצדדים ביום ראשון לדבר ביניהם, כאילו, לענות לתשובות ההרכב? זה נראה שזה אופטימי מבחינתו זה, של זדורוב? זה דבר אחד ברור. זה די נדיר. זה דבר אחד ברור. כן. לא רואים את הבקשה למשפט חוזר כמופרכת. כמופרכת. כמופרכת, בדיוק. כן. זה אז מוחלט. אז בואו תנתחו את זה קצת, לאן זה יכול לא, ללכת? אז לאן, תראה, לא סתם הרכב של בית המשפט העליון בבקשה כזאת, שהסיכויים שלה להתקבל נדירים, קורא לצדדים, קורא לצדדים ואומר להם בפירוש, תהיו מוכנים שנשאל אתכם שאלות. ובדברים כאלה יכול להיות גם שילחצו, דרך אגב, הישראבלוף יכול לעבוד גם במערכת המשפט. יכולים הרי מה אתה אומר? כן. יכולים ללחוץ את הצדדים, נכון יורם? למצוא איזה מתווה, אוהבים להגיד את המילה מתווה. מתווה כזה שהוא למשל, ישוחרר... כן, למשל, ש... כן. שהסעיף כן. ישונה כן. להריגה. הוא כבר יושב 12 שנים. 12 שנה, והוא ישתחרר עוד שנה. לא, אפילו מחר. אפילו מחר, אפילו נכון. מחר. נכון. בהחלט סיכוי סביר. לא רוצה לה... יכול לקרות דבר כזה. זה תרחיש אפשרי. ובתרחיש כזה, למעשה, שים לב, למה זה ישראבלוף? כי כאילו לא הרשנו אותו לשווא, ומצד שני, אתה משתחרר. ברנס סירב לקבל חנינה, נכון? כן. בזמנו. אבל, בסוף... אבל, לא, הוא סירב לקבל חנינה, אבל הוא הוצא מבית הסוהר... בניגוד לרצונו. לרצונו, כי נכון. כי ברגע שהנשיא חנן אותו, הרי החנינה לא תלויה ברצונך. נכון. אם רוצים להעניק לך חנינה, כן. אתה יכול להגיד שאתה לא רוצה לקבל אותה, כן. אבל אם המחליט, כן. מחליט בכל זאת למעשה. לתת אותה, כן. אז היא ניתנה. כן, אז ואז ברגע לא שחננו כן. אותו, אז הוא לא יכול היה להישאר בבית הסוהר. אבל תסכימו איתי. בית הסוהר לא יכול להחזיק אותו, כי זה מעצר בלתי חוקי. תסכימו איתי שציבורית, אם הוא ישוחרר, זה דורוב. ציבורית זה יתפס בסדר. לא יהיה פה איזה... הציבור עם זה. אבל זה לא יהיה אישי. אני חושב שרוב הציבור, מבלי שהוא בקי בפרטים, יש לו מה שנקרא תחושת בטן, שנעשה כלפיו עוול קשה ביותר. טוב, אנחנו לעולם לא נדע, בטח לא כעת, אבל צריך לראות לאן הדברים האלה הלכו. זהו, עד כאן. תודה רבה לכם, תודה רבה, כן. תודה רבה, אפשר כבר להגיד גיט שבס. גיט שבס, נכון. כרגיל אנחנו אומרים תודה רבה לחיילנו, לכוחותינו היקרים, ששומרים עלינו. כל יום חמישי אנחנו מזכירים, תודה רבה לכולם, בלעדי מה היינו עושים, בלעדי הקדוש ברוך הוא, שומרי התורה שמתקיימים פה בהיכל תרבות מדי פעם. פשוט תענוג. זהו, עד כאן מתל אביב. עכשיו אנחנו קופצים לירושלים לשמוע מה קורה בחדשות, מה היה היום.